טוב, נתחיל. אז בוקר טוב לכולם, איזה כיף. זום הקהילה הראשון שלנו. אה, ככה, מי שהייתי פעם ראשונה בזום, מי שלא מכיר אותי, אז אני מאיר בן דוד, נעים מאוד, מאור הגנוז. נשוי, אבא לארבעה, מעצב משהו כמו 13 שנה, כמעט 14 שנים. רוב הזמן הזה היה פרינט וסושיאל. שנתיים וחצי האחרונות עשיתי את השיפט לדיגיטל ולכל מה שקשור בנייה ועיצוב של דפי נחיתה ואתרים. וזהו, זה היה שינוי מרענן וטוב. אני מרגיש זאת אומרת, אני רואה עם הזמן, ככל שהזמן עובר עד כמה כל השנים בפרינט, בעצם נתנו לי המון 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 יסודות ודברים נורא נורא חזקים שאני משתמש בהם גם היום בעולם הדיגיטל. ואני יכול להגיד שגם משיחות שלי עם אנשים, גם משיעורים פרטיים שאני עושה, או מליוויים שאני עושה, אני שם לב שהרבה פעמים חסרים קצת עקרונות מאוד מאוד בסיסיים ושקל להבין אותם וליישם אותם, וברגע שבעיקר מתחילים להבין איך לחשוב בכל מה שקשור לעיצוב ולפרויקטים שאנחנו מתעסקים איתם, אז פתאום ההר הזה שלפעמים נראה גדול עלינו, במיוחד שזה פרויקטים, פתאום הגיע לפתחנו פרויקט גדול, או שאנחנו רוצים לעשות משהו מיוחד, אז אפשר לעשות את זה. זאת אומרת, יש סיסטמים לעשות את זה. אני גיליתי את זה על עצמי ברוורס. זאת אומרת, אני שנים נאבקתי, כמו שכולנו נאבקים, בכל מה שקשור לעיצוב, וזה תמיד מאוד קשה, כי אתה אומר לעצמך, אוקיי, זה לא משהו טכני, זה משהו יצירתי, ואני יכול להגביל את עצמי לשעה השראות ולשעתיים דף בית, אבל מה קורה אם זה לא עובד? וזה הרבה פעמים לא עובד, וזה מתסכל וזה יכול לייאש. ובעיקר מהשיעורים שעשיתי בחצי שנה האחרונה, אז אתם יודעים, כשאתה מסביר להם מישהו מה שאתה עושה, אתה פתאום לומד על עצמך בעצם מה הסיסטמים שלך, שלא היית מודע אליהם. וראיתי שיש לא מעט סיסטמים שאני סיגלתי לעצמי לאורך הזמן, שעוזרים לי, א', לגבש את הסיפור שאני הולך לספר, זאת אומרת, להתחיל לגבש לעצמי איזושהי שפה עיצובית של הפרויקט. לאורך הזמן זה גם נהיה שבעצם התחלתי לפתח איזושהי שפה עיצובית שהיא ייחודית לי, אבל לא תכננתי את זה, זה משהו שקורה לנו על הדרך. ובעיקר, בעיקר, בעיקר, מה ששמתי לב, ואני עדיין שם לב, שברגע שיש לך סיסטם, וברגע שיש לך איזשהו משהו שעבד לך פעם, פעמיים, שלוש, 10 פעמים, זה מאוד מאוד מרגיע. זאת אומרת, אני יכול להגיע עכשיו לפרויקט, וזה בסדר שאני לא יודע מה אני הולך לעשות. כי אני סומך על התהליך שאני הולך לעבור, שתוך כדי התהליך אני אמצא קצוות של חוט, שהם יקחו אותי לכל מיני כיוונים, ואני יודע שאני אמצא בסופו של דבר את הפתרון, ואני גם יודע שהוא יהיה טוב. איך אני יודע את זה? בגלל שהצלחתי בזה לא מעט פעמים, ונכשלתי בערך פי 1000 פעמים מהפעמים שהצלחתי, וזה גם משהו מאוד חשוב. שאני רוצה להעביר, גם דיברתי על זה קצת בזום הקודם שעשיתי, שבשביל, אני מכיר אולי על יד אחת מעצבים שבוואן שוט הראשון שלהם מעצבים משהו יוצא דופן ומדהים ונפלא. רובנו המוחלט עושים סקיצות שרובם הן לא טובות בהתחלה, אבל אנחנו חייבים אותם כדי להתקדם לסקיצה הטובה שתגיע. זה קצת כמו אומן שמגלף בעץ או באבן, אז בהתחלה לא רואים כל כך את מה שהוא מפסל, אבל הוא מוריד שכבה, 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 וזה כביכול כאילו מתגלה מעצמו. אז אותו דבר גם אצלנו, זאת אומרת, אנחנו חייבים לעשות הרבה פעמים סקיצות לא טובות, ובעיקר לא להתייאש. אני גיליתי שזה בעיקר מנטלי, בעצם המקום הזה של לצלוח את זה, עד שבסופו של דבר אנחנו נראה שזה קורה, ויש גם משפט, לא זוכר, של איזשהו קוסם מאוד מפורסם, אין לי אותו עכשיו מולי, אבל הוא אומר שבשביל לעשות עבודות יוצאות דופן, אתה צריך להשקיע כמות זמן בלתי סבירה, שאנשים אחרים, אז זה נראה להם מוטרף, שהשקעת כל כך הרבה זמן, וזה גם נכון, זאת אומרת, אין באמת קיצורי דרך, יש סיסטמים, יש הבנה של תהליכים, אבל בסופו של דבר, אף אחד לא נהיה מעצב טוב יותר מזה שהוא ראה עוד זום או מזה שהוא קנה עוד קורס. אנחנו נעשים טובים יותר בכל דבר, מזה שירדנו לשטח, לכלכנו את הידיים, נכנסנו לבוץ והתעסקנו בזה.
זהו, אז זאת אומרת זאת ההקדמה שלי, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, מה שמצאתי זה דרכים לעבור את ההליכה בבוץ בצורה נחמדה יותר, ובצורה מאוד מאוד אפקטיבית, באופן מדהים. אז אני נורא נורא שמח לחלוק את זה איתכם, ובכלל באופן כללי, אני אעצור מדי פעם, ניתן לכם לשאול שאלות. אני אשמח שהזומים האלה, אולי בהתחלה זה כן יהיה קצת הרצאתי, אבל לפחות בשאיפה שלי, אנחנו נייצר איזשהו מרחב שבו אנחנו גם משתפים ומדברים ודנים על דברים, ואז בטח שההפריה שלנו תהיה הדדית ומטורפת. אז יאללה, בואו, with no further ado, בואו נתחיל. אוקיי, שניונת. אוקיי, אז ככה, אז מה יש לנו היום? אז יש לנו 4 נושאים בעצם שדיברנו עליהם בקבוצה שלנו. הראשון זה להיכנס לראש של מאיר, זה מה שרובכם רציתם בעצם להבין איך אני עובד, איך אני חושב. זה גם יהיה קצת נושא בפני עצמו, אבל זה בעיקר ילווה אותנו לאורך כל הדרך, לא כי אני משהו מיוחד, אני לא חושב שאני משהו מיוחד בכלל, אני חושב שפשוט עם הזמן והניסיון, אתה לומד לאט לאט שלפני שאתה רץ לתוך הפיקסלים ומתחיל להזיז דברים ונורא בלחץ עם הדדליין, אתה בעיקר צריך לחשוב ולהבין מה הפרויקט, מה הפיצוח פה ואיך אני מעביר את זה בצורה ויזואלית. אז על זה נדבר ולהיכנס לראש של מאיר. תכשיטים ספציפית שעלו על גודל ומיקום, איפה למקם אותם, באיזה גודל לעשות אותם, דברים כאלה, ניגע בזה גם. פיצוח טיפוגרפי, שזה איזה פונטים להתאים לאיזה פרויקט, איך אני יודע אם להשתמש בפונט סריפי, סאן סריפי, פונט משוגע, פונט רגוע, פונט כתב יד וכולי. אז ניגע בזה, נבין בעצם את העקרונות כאילו של מה מוביל אותי לבחירת פונטים שאני משתמש בהם. ואני לא משתמש כל הזמן רק בפונטים של כתב יד של אנגלית, זה היה בתקופה של החצי שנה האחרונה, אבל אבל בהחלט יש מה לדבר על זה, זאת אומרת, יש המון מה להבין שם, ובסוף, שאני חושב שזה הדבר שכולם רצו, ואנחנו נשמור את הדבר המעניין לסוף, אז DNA עיצובי, זאת אומרת, איך אנחנו לוקחים קודם כל את העיצוב שלנו, של המסך בית, סליחה, של המסך פתיחה, או של דף בית, ומכילים אותו עכשיו על כל האתר שלנו, או איך אנחנו לוקחים את מסך הפתיחה שיצא לנו מדהים, ואנחנו דואגים שהכל ייראה עקבי ומהודק וממותג, זאת אומרת שיש לנו שפה עיצובית שיצרנו, אז אנחנו ניגע גם בזה. אני מראש אגיד, זאת אומרת, כדי באמת להיכנס לעומק של כל דבר כזה, אנחנו צריכים יום שלם, אבל השתדלתי מאוד לזקק את האבני יסוד, כמו שאני רואה של כל אחד מהנושאים האלה, ופשוט ניכנס עד כמה שהזמן ניתן לנו ועד כמה שלכם יהיה כוח. אז יאללה, בואו נתחיל. אז להיכנס לראש של מאיר. אני כבר אגיד שאני ישבתי להכין את המצגת הזאתי, למרות שאמרתי לעצמי שאני לא אעשה מצגת כי אין לי זמן, ואנחנו עושים זום כזה קהילתי משפחתי. אבל ישבתי להכין אותה אתמול בלילה, וממש כאילו קלטתי שאני לא מצליח לייצר שום דבר. כמו בדרך כלל שקורה לנו שיש לנו דדליין, ודחינו, דחינו, דחינו, והנה הגיע הדדליין ומחר יש זום. ואז עשיתי משהו שאני עושה לאחרונה הרבה, וזה פותח פקקים מטורף, למרות שאין לי זמן, אמרתי לעצמי, טוב, בא לי לעשות משהו מגניב בכל כותרת של זה, אני הולך לשחק. אז יש לי איזה סט של אילוסטרציות כזה, של 50's שקניתי מזמן, וכל הזמן חיכיתי להשתמש, ואמרתי, טוב, אני הולך להשתמש בזה. לא אכפת לי איך, כאילו, אני הולך להשתמש בזה, ותשחקו, זאת אומרת, כאילו, אם אני אגיד בהתחלה, כאילו, מה הדבר שמאוד מאוד מנחה אותי, זה חייב להיות כיף. אנחנו חייבים כאילו ליהנות, ולפעמים גם אם אין לנו זמן, אם נשחק 10 דקות או רבע שעה או 20 דקות, במשהו שכיף לנו, שבעינינו הוא יפה, זה משחרר פקקים מטורף, והדוגמה שלי לזה זה הילדים שלנו. תראו איך הם מציירים, או איך הם עושים יצירות. הם עפים על עצמם, אפילו שזה יכול להיות הכי מכוער בעולם, זה לא מעניין אותם. מבחינתם, הם נהנים מתהליך היצירה, וזה יפה כי הם עשו את זה. אז אני ממליץ לאמץ את זה בחום, זה עובד, זה מפתיע אותי עד כמה זה עובד לי הדבר הזה. אוקיי,
אז איך אני ניגש לעיצוב ומה מנחה את ההחלטות שלי בזמן אמת? אז בתור התחלה, הדבר הראשון שאני עושה זה אחרי שאני מסיים סיכום של פגישת אפיון, יש תמיד שלושה דברים שאני לא זז בלעדיהם, אני לא פותח השראות, אני לא עושה כלום עד שאני לא מבין, קודם כל, מה הסיפור של העסק? שתיים, אחרי שאני מבין מה הסיפור של העסק, שבעצם זה מה הלמה שלו, מה המתנה שלו לעולם, מה מיוחד בעסק הזה, ואז אני אומר, אוקיי, את התמצית הזה, זה כאילו הפואנטה של הסיפור, שאותו אני הולך לספר בצורה ויזואלית, אני תמיד רושם לעצמי את זה באיזה כמה משפטים, וזה כאילו מה שנשאר לי מכל הפגישת אפיון, בסופו של דבר. זה הזיקוק של מה שאני מחפש. שתיים, זה מה התחושה שצריכה לעבור. עכשיו בסיפור הזה. האתר, המשתמש שיגיע, מה החוויה שהוא צריך להרגיש רגשית? זה משהו יוקרתי, זה משהו מתוחכם, זה משהו חמים ומשפחתי, זה משהו שמשדר מסורת, שמסורת זה יכול להיות מסורת של דת, וזה יכול להיות גם נגיד יקבים שיש להם heritage, וזה תמיד דור רביעי לייננים, לקורמים, לדברים כאלה. אז זאת אומרת, זה גם משהו שאני רושם לעצמי, אוקיי, מה אני רוצה להעביר פה. ושלוש, אחרי שיש לי את הלמה ומה התחושה שאני רוצה להעביר, אז אני אומר, אוקיי, מה הסגנון שמתאים לתחושה ולסיפור האלה? אני עכשיו עושה פרויקט לחברת הייטק, אז זה חייב להיות טכנולוגי. אני עושה משהו שהוא צריך להיות חמים, אז אני יכול לקחת את זה לכיוון רטרו. אני עושה משהו יוקרתי, אז אני אלך נגיד לכיוון מינימליסטי. עכשיו, הרבה פעמים זה לא רק הדברים האלה, זה לא חד-חד ערכי. כאילו, בדרך כלל אני חושב שעיצובים טובים או פיצוחים טובים, זה שכשאנחנו משלבים כמה דברים ביחד. עכשיו, אני מניח שזה מגיע קצת עם ניסיון, אבל עדיין, זאת אומרת, אפשר לעשות משהו שהוא גם יוקרתי, אבל הוא גם חמים, הוא לא חייב להיות קר. זה לא חייב להיות שחור ולבן והמון white space ותמונות כאלה קרירות, זה יכול להיות גם משהו חמים, אבל עדיין לשדר משהו מאוד מאוד יוקרתי. אז אלה שלושת הדברים שאני מזקק לפני שאני בכלל יוצא לעיצוב, עוד לפני שאני יוצא להשראות, דבר אחד קריטי, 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 אחרי שלושת התהליכים האלה, שאני רואה שהמון המון אנשים מפספסים אותו, איך נראים המתחרים שלי? זאת אומרת, אוקיי, הבנתי מה הסיפור שאני רוצה לספר, ומה התחושות שאני רוצה לייצר, ואיך זה אמור, מה הסטייל, מה הכיוון המסוים שאני רוצה לקחת את זה, פחות או יותר. לא, עכשיו, לא תמיד אני יודע, כן? אבל זאת אומרת, אני שם לעצמי את שלושת האבנים האלה, שאני חייב לדעת את זה כשאני מתחיל לעצב. אבל אני תמיד אעצור ואני אגיד, אוקיי, איך נראים המתחרים שלי? עכשיו פה אני רוצה להראות דוגמה לאתר שעשיתי, עשיתי את אתר לבשר דלתון, זה אתר של מעדניית בוטיק בגליל לבשר. עכשיו, רגע, שנייה נט. רואים את המסך שלי? את well done? יופי. אז עשיתי סקר ובדקתי מי החנויות אונליין הכי גדולות שקיימות, שפועלות היום בארץ, בכל מה שקשור לשיווק בשר אונליין. והתחלתי לראות איך הם נראים, זאת אומרת, well done זה רשת מאוד מאוד גדולה. לפי האפיון שלנו, אחד העסקים שמאוד מאוד דמה להם זה מרינדו, שזה גם חברה, כאילו גם איזה מעדניה בגולן, שגם כן מייצרת בשר בוטיק, וגם יש לה כל מיני מוצרים ומסעדה וכולי. וכולי וכולי וכולי, ממש עברתי על כולם וראיתי איך כולם נראים. עכשיו, בזה שאני רואה איך כולם נראים, יש כמה דברים סופר סופר חשובים. אחד, אני מבין האם הסיפור שאני רוצה לספר, כבר סיפרו אותו, זאת אומרת, סיפרו אותו בצורה הוויזואלית המסוימת שאני בחרתי. שתיים, אני תמיד רוצה לראות מה רמת העיצובים של התחום הזה, העסקי הזה. מאוד משקיעים בעיצוב, לא משקיעים בעיצוב, מה הרף, מה הסטנדרט עיצוב, מה הסגנון עיצוב הכללי שמעצבים בו, ואני תמיד משתמש בזה בשתי כיוונים, זאת אומרת, אחד, אני מבין, זאת אומרת, אני לא ממציא את הגלגל, זאת אומרת, אני מבין, אוקיי, כי נגיד בשר דלתון, אז אני אעבור רגע עוד פעם למרינדו,
זה היה אחד האתרים הראשונים שהצבתי, אתר שלם ולא דפי נחיתה, הצבתי המון המון דפי נחיתה, זה היה בעצם האתר הראשון כאתר שאני מעצב. ואמרתי, אוקיי, אני לא יודע איך אמור להיראות דף מוצר של בשר וכולי, אז אמרתי, אוקיי, אני אמצא את החזקים, אני אמצא את הגדולים, ואני אראה איך זה נראה. עכשיו, ממש, כאילו, ממש העתקתי את המבנה שלהם, אה, לא אחד לאחד, אבל ממש ממש ברמת המבנה, ואני אראה לכם רגע איך זה נראה באתר עצמו של בשר דלתון, כשכמובן זה לא נראה אותו דבר, כאילו אני מרגיש רגוע, האמת רגע שנייה בואו נראה את זה באינטרנט, את האתר עצמו. זאת אומרת, זה מאוד מאוד דומה, אבל זה שונה כי בעצם המעטפת היא שונה, העיצוב הוא שונה, אבל המבנה הוא אותו דבר. למה אני עושה את זה? כדי לא להמציא את הגלגל, כדי לראות מה עובד, זאת אומרת מי שגדול וחזק והחנות שלו פעילה אונליין, אז זה סימן שזה מבנה שעובד, אז אני לא ממציא את עצמי. שניים, אני רואה מה אנשים לא עושים, ואני רואה איפה אני יכול להתבלט. אם כולם נגיד עושים צבע אדום, אז נגיד אני אעשה צבע אחר, למרות שבבשר דלתון לא עשיתי את זה, אבל כן הבנתי שאף אחד לא מספר סיפור, שהעיצוב הוא סך הכל מאוד מאוד גנרי לאתרים שמוכרים בשר אונליין, ואז אמרתי אוקיי, אני אעשה פה עיצוב שהוא מספר סיפור שהוא מאוד שונה מכל דבר, מכל מה שקיים בשוק, אני אעשה את זה מאוד מאוד ממותג, גם ספציפית פה הבנתי שהסיפור שלהם הוא ממש להיראות כמו איזושהי מעדניית בוטיק, לא אמריקאית כי הם בגליל, כן רצינו להעביר גליל, אבל איזשהו משהו מאוד מאוד ממותג עם מדבקות ופאצ'ים ודברים כאלה. ואני רוצה רגע להיכנס לדף מוצר דווקא ספציפית, וממש להראות את זה אחד ליד השני. אז אתם רואים, זה ממש אותו מבנה, זאת אומרת, לא המצאתי פה את המבנה. כן, זה קצת שונה, אבל בהתחלה ממש העתקתי את זה אחד לאחד, ואחר כך כבר עשיתי את השינויים שלי. וככה בעצם אני עושה בכל פרויקט שאני יוצא אליו, אני לא יוצא להשראות לפני שאני בודק איך נראים המתחרים שלי. אוקיי, אז עכשיו שאני יודע מה התחושה שאני רוצה לייצר, אני יודע מה הסגנון, הסטייל המסוים שאני הולך אליו, פחות או יותר, יש לי מסגרת לסיפור שאני הולך לספר אותו בצורה ויזואלית. עכשיו, זאת אומרת, עד עכשיו זה מבחינתי חשיבה ולא איסוף השראות כדי לראות באיזה סגנון אני הולך לעצב, אלא מה הקווים שלי, זאת אומרת, בוא נגיד שזה מחקר UX ולא מחקר UI. עכשיו אני יכול לצאת לדרך, לאסוף השראות, לעשות מחקר טיפוגרפי, לראות מה עובד, מה לא עובד, בפונטים, עם איזה פונטים אני רוצה להשתמש, ולחקור גריד ומבנה, זאת אומרת, איזה גרידים עובדים, איזה גרידים אני רוצה לשחק איתם וכולי. השראות, אני אראה שניונת את הפינטרסט שלי, אני מראה את זה בכל זום, אבל אני באמת לא יודע, זאת אומרת, אני לא נרגע מהדבר הזה. זאת אומרת, מבחינתי, אחד הדברים, אחד האסימונים הכי גדולים שנפלו לי בשנה האחרונה, זה העבודה עם השראות, ועד כמה זה קריטי לעבודה שלנו, כמעט בכל צומת, כמעט בכל שלב. בדרך כלל רוב האנשים נתקעים, וגם אני נתקעתי המון זמן, בשלב הראשון. זאת אומרת, אני רוצה לעשות אתר לחברת סלולר, אני אסתכל על אתרים של חברות סלולר, אני אסתכל קצת על דברים טקים, ובזה זה ייגמר. אבל אני גיליתי שזה לא רק נותן לנו כיוונים השראתיים, זה גם כל פעם שאני נתקע, ואני לא יודע מה לעשות עם אזור מסוים, אני חוזר להשראות לחפש אזור מסוים. כל פעם אני חושב שזה בעיקר חשוב לגיבוש של השפה, כי גיבוש של שפה, הוא דבר שהוא כמו שכבות, זאת אומרת, אני אתחיל עם פונטים תמיד באופן אישי, ופונט לכותרת, פונט לטקסט רץ, אני אשחק עם ויז'ואלים, אבל זה ממש שכבות, והרבה פעמים אני קולט שאני לא יודע בעצם לאיזה כיוון לקחת את זה, או כאילו התפזרתי מדי, ואז ההשראות תמיד מגבשות אותי חזרה לאיזשהו כיוון שאני רוצה ללכת אליו. זה לדוגמה השראות לאיזה חבר יקר מהקהילה,
שישבתי איתו בעזרה על איזשהו אתר שמחובר לקהילה מאוד גדולה של מסורת וכולי, איזשהו בית כנסת שיש שם שיעורי תורה וכולי, ואז הבנו שאנחנו בכלל צריכים להסתכל על השראות ערביות, עם עיטורים ערביים, זאת אומרת, ועם כל מיני דברים שהם קשורים בעצם לסיפור שאנחנו מספרים ולתחושה שאנחנו רוצים להעביר. ואני חוזר רגע לפיגמה שלנו, כי אני עכשיו, מתי אני יוצא להשראות? כשהבנתי מה הסיפור שלי, מה התחושה שאני רוצה להעביר ומה הכיוון הוויזואלי פחות או יותר. בוא נגיד את זה ככה, לא תמיד יש לי כיוון ויזואלי, אבל אני יודע מה התחושה שאני רוצה להעביר ואני יודע מה הסיפור. שאלות עד לכאן? נופר. איך מחפשים השראות בפינטרסט? מה מילות המפתח? רוב הזמן עולות תוצאות דומות. אז זה נכון, קודם כל פינטרסט כמו כל מנוע חיפוש, יש לו אלגוריתם שלומד אותנו, ולומד אני חושב שלומד בעיקר את מה שאנחנו שומרים לתוך בורדים. אז זאת אומרת, יש לי השערה על זה, אני לא בטוח בזה, אבל בלי קשר כדאי לשמור בורדים. נגיד, יש לכם פרויקט מסוים, פתחו לו בורד, תתחילו לשמור אליו השראות, וזה גם משדרג את היכולת של פינטרסט להראות לכם דברים שהוא מבין, שכאילו כיוונים טובים, מה שנקרא שכבר ראיתם בהם, וזה מאוד תלוי בסיפור. אם אני עכשיו, ספציפית נגיד על הדבר הזה, זה בית כנסת ספרדי של איזושהי קהילה, והיה חשוב לנו מצד אחד להעביר אותנטיות, מצד שני שזה יהיה מאוד נקי. ואז פה, כשאתה מבין שאתה רוצה להעביר סיפור אותנטי ספרדי, אז מהר מאוד הלכנו נגיד לטיפוגרפיה ערבית. עכשיו זה מגיע מתוך ההבנה של הסיפור, זה מגיע מתוך נגיד פיצוח האסטרטגיה נקרא לזה. ובגלל זה אני בדרך כלל מגיע להשראות, כשכבר אני יודע מה אני רוצה להעביר פחות או יותר. ואז זה הופך את החיפוש של השראות להרבה יותר קל, כי יש לי מילות מפתח, לדוגמה, שיעלו לי. דור, גם כשמוצאים השראה, איך יודעים שהיא מתאימה ל-DNA של כל האתר, ובכלל אם היא השראה טובה או לא? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. בתור התחלה, אנחנו פח זבל של השראות. זאת אומרת, פתחתי בורד, יש לי שם של הבורד, עכשיו אני מתחיל לחפש השראות, כל דבר שנראה לי, שמדליק אותי, שנראה לי מעניין, אני שומר לבורד. אני לא מתחיל לחשב, כאילו בשלב הזה, כאילו תחשבו שיש לכם שעה להיכנס לתוך החנות של, לא יודע, המוצר שאתם הכי רוצים בעולם, אני הייתי מדמיין את זה בתור ילד עם חנות צעצועים, יש לך חצי שעה להכניס כל מה שאתה רוצה לתוך העגלה, נגמר את החצי שעה, זהו, נגמר הזמן. אתם אוספים השראות, תעבדו ככה, תאספו כמה שיותר, תנו לעצמכם לזרום. אחר כך תמיינו. אוקיי, חיה, תוכל לראות איך אתה עושה את זה טכנית? אני מאוד רוצה, אני לצערי לא יכול. זאת אומרת, יש לנו המון דברים שאני רוצה לעבור עליהם. גם יש את זה בזום, האמת לא, ככה, גם יהיה את זה בסופר אירו בסדנה. גם מבחינתי בכיף, נעשה זום רק על השראות. על איך עובדים עם השראות, איך מוציאים השראות, איך אוספים השראות. כי נורא חשוב לי שניגע בהרבה דברים, וכבר אני רואה שאנחנו זאת אומרת, אנחנו צריכים איזה 4 שעות לכל מה שתכננתי. אבל סבבה, אני זוכר את זה. כאילו, יש דרך. בגדול, רק כלל אצבע, פתחו בורד, כל מה שנראה לכם, תכניסו אליו, ורק כן דבר אחד אני אראה. אחד הדברים המגניבים בפינטרסט, שבגלל זה אני אוהב את זה מאוד, נורא אהבתי נגיד את הסגנון הזה, זה באמת נורא יפה, הוא יראה לי תמיד דברים דומים. עכשיו, מה קורה מכאן? איך שומרים לבורד? חיה שואלת, הוא יראה לי פה תמיד סייב, ופה ייתן לי את הבורדים האחרונים שלי. או אם אין לי בורדים, הוא יציע לי לכתוב בורד, ופה אני עושה create board, ואז אני רושם את זה בתור דוגמה. אני יכול להחליט אם הוא סודי או לא סודי, אם אנשים אחרים יכולים לראות אותו, אני מייצר אותו, וזהו, שמרתי את זה. עכשיו, כשאני עובר ליד בורדים, אני לוחץ והוא ייתן לי את דוגמה בתור השראה, ואפשרות לשמור את זה. עכשיו, מה שיפה זה שהוא תמיד ייתן לי דברים שקשורים, אבל לאו דווקא קשורים. ואז מה שקורה זה שאני מתחיל ללכת זה כמו ענף שמתחיל להתפשט.
לכל מיני כיוונים. התחלתי עם כיוון מסוים של זה, ופתאום הוא נגיד, הוא נותן לי את הכיוון הזה, שהוא גם מאוד יפה. הוא גם נגיד מאוד אותנטי, אבל הוא גם מאוד מודרני ומאוד נקי. אז זאת אומרת, פה אני פתאום מגלה שאני הולך בשביל שכל הזמן מתפצל לעוד שבילים ועוד שבילים ועוד שבילים. פינטרסט עושה עבודה מטורפת בדבר הזה, מטורפת. וזה דרך אגב אחד הדברים שהכי משחררים לחץ מה אני הולך לעשות, אני לא יודע איך לעצב את זה, אין לי מושג, ואמרתי להם שיהיה מטורף, וסוף סוף שילמו לי כסף טוב, ואין לי מושג מה לעשות. אז פינטרסט נותן לנו כל כך הרבה כיוונים, שזה בהחלט יכול להרגיע, יש לנו פי 1000 כיוונים, מאשר נוכל להכיל מה לעשות כל דבר. מה רושמים בחיפוש? אני בדרך כלל הולך מאוד מאוד פשוט. יש לי עכשיו, נגיד אני צריך לעשות אתר לחברה חדשה של תפילין שנכנסת לציבור הדתי-לאומי, ששם יש מאוד עניין של מסורת, בכלל תפילין, זה עניין של מסורת ולא קונים מכל אחד וכולי. אז התחלתי לחפש, אפילו סתם רשמתי בהתחלה תפילין או יודאיקה. ראיתי שזה לא עובד. מצד שני אמרתי, אוקיי, תפילין, מה הסיפור שאני הולך לספר פה? החברה הזאת נקראת חווה פאר, אני אראה לכם את זה, כי אתם משפחה, אז אני אראה לכם. לקוחות. יש להם מיתוג מדהים, שעשה להם נריה בן משה. וכבר פה, זאת אומרת, נגיד, הוא לקח את זה לכיוון מאוד אתני. זה פונט שנקרא פונט קדים, של עודד עזר. אז נגיד, יש לי פה כיוון, כאילו, יש לכם לוגו, תנסו לראות מה הסגנון של הלוגו, תרשמו משהו שקשור לסגנון הזה. אני עובד מאוד מאוד פשוט עם פינטרסט, לא מסובך. יש לי כיוון מסוים, אני רוצה וינטג', אני ארשום לו וינטג' דיזיין של משהו. בדרך כלל משהו שנגמר עם דיזיין, זה לא יכול להיות web page או UI דיזיין, דווקא אני מזמין אתכם לצאת מזה. כי לפעמים זה מגביל אותנו, אני רוצה לראות בכלל איך נראים עיצובים שקשורים לעולם תוכן מסוים. אני לא חייב שזה יהיה דווקא האתרים של העולם תוכן הזה, זה יכול להיות גם הפליירים שלו, הפוסטרים שלו, הבאנרים שלו. אמרתי את זה המון פעמים, אני אגיד את זה גם עכשיו, בעיניי מסך פתיחה טוב זה מסך פתיחה שהוא נראה כמו פוסטר שאפשר לתלות אותו על הקיר אחר כך. אז אני מסתכל המון, הרבה פעמים אני עושה פוסטר דיזיין של הנושא שאני רוצה לחפש, והתוצאות הן נורא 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 יפים. זה מזכיר מוזיקה. נכון, יצחק, זה מאוד מזכיר מוזיקה. אוקיי, טוב, אני ממשיך. ברשותכם, כדי שנספיק עוד. אז פיצוח טיפוגרפי, אני נורא מבסוט אני נורא מבסוט מהכותרות, כאילו, באמת זה עשה לי את הזום. זה וגם הפונט. תנו לעצמכם לשחק, כאילו, וגם אל תקחו את עצמכם יותר מדי ברצינות. זה עוד עצה שיש לי, שהיא עושה פלאים, ממש. אז פיצוח טיפוגרפי, איך אנחנו בעצם מבינים עם איזה פונטים אנחנו הולכים להשתמש בפרויקט שלנו. אז השאלה שאני שואל את עצמי זה איזה סגנון פונט יעביר הכי טוב את התחושה ואת הסגנון שאני רוצה להעביר. תשימו לב, זה משהו כל כך קריטי. כל שלב שאני מגיע אליו זה תמיד יונק מההתחלה, של מה התחושה שאני רוצה להעביר, מה הסיפור, מה הסגנון. הכל ינק משם. עכשיו מפה אני יודע לאיזה כיוון אני הולך, זאת אומרת, האם יש עולמות תוכן שהם מאוד מאוד מחוברים ומוגדרים. אם אני עכשיו צריך לעשות משהו שהוא טקי, שהוא סטארט-אפי, שהוא קשור למשהו שקשור לטכנולוגיה, אז פונטים סריפיים בדרך כלל לא יהיו קשורים כל כך. מה זה פונטים סריפיים? פונט סריפי זה לדוגמה הפונט הזה. זה פונט שנקרא גרטה, של חברת גילדה. סריפים, מי שלא יודע, זה כל השפיצים האלה שעולים לנו מתוך האותיות. כל התגים האלה. יש את זה גם בעברית, יש את זה גם באנגלית. פונטים סאן סריפים, זה פונטים שאין להם את השפיצים האלה. הם אותיות שנגמרות בצורה חדה. או מעוגלת כמו הפונט הזה, שזה פונט סימון הפרו, או מרובעת, תלוי באופי של הפונט, כן? אז בהתאם לפרויקט,
בהתאם לסיפור, אני אבין איזה פונט מתאים. בואו ניקח רגע את היקב בתור דוגמה, זו דוגמה מעולה. פה הייתי צריך לשלב שני דברים שהם לכאורה לא כל כך מתחברים. אחד, זה יקב אור הגנוז. קודם כל זה יקב. יקבים זה מסורת. רגע, בואו נוציא רגע את ה... פה. יקבים זה מסורת. מסורת של כרמים. ככל שהכרם הוא ותיק יותר, העיינות יהיו בדרך כלל משובחים, הענבים יהיו משובחים יותר, הזנים יהיו משובחים יותר. ככל שיש מסורת של בן לאבא, יש יותר שנים שהמתכונים של היין והמסורת של הבצירה עוברת, אז היין בדרך כלל יהיה טוב יותר ואיכותי יותר. לא חייב, אבל כן, אבל זה מאוד מאוד סיפורים של יקבים מסורת. ספציפית גם ביקב אור הגנוז, שגילוי נאות, כן, זה איפה שאני גר, זה החבר'ה שלי, מה שנקרא, חבר'ה של היקב. אנחנו גם דתיים, כמו שאתם רואים, ויש לנו עניין מאוד מאוד חזק ביישוב של רעיון חברתי. אנחנו בעצם סוג של קבוצה שיתופית, זה חלק מהרעיון הרוחני שלנו, אני לא אכנס יותר מדי לפרטים האלה, אבל היה חשוב מאוד שזה יעבור גם פה, זאת אומרת, העניין של המסורת. ושתיים, מצד שני, זה יקב שמשתמש בטכנולוגיית קצה. זאת אומרת, הם סופר טכנולוגיים, הם סופר מתקדמים, היה חשוב מאוד להעביר גם את העניין הזה. עכשיו פה כאילו אמרתי, אוקיי, אני צריך לשלב מצד אחד משהו שהוא מסורתי והוא וינטג'י, והוא ילך לכיוון של פונטים סריפיים. מצד שני אני צריך לשדר משהו שהוא לא טקי, אבל הוא כן מודרני, והוא כן עדכני, והוא כן נקי. אז כשנגיע ל-DNA אני אגיע כאילו למה, איך פיצחתי כאילו איך שזה צריך להיראות, אבל בתור התחלה, וזה בכלל כלל לטיפוגרפיה, אז הפונט של הכותרות זה פונט סריפי, הפונט של הטקסט הרץ זה פונט סאן סריפי, זה פונט רגוע ושקט. אני אתן עוד דוגמה לבחירה של פונט. בואו נסתכל רגע על אתרים. שנייה. כאן. זה אתר של חברה שעושה, חברת אדריכלים בסקייל מאוד גדול, הם עושים שכונות בארצות הברית, הם עושים מוזיאונים, כל מיני דברים כאלה, גם בתים פרטיים, מאוד מאוד יוקרתיים ומיוחדים, אבל בואו נראה רגע איך נראים פונטים של אדריכלים, כאילו של הסגנון הזה, ואפשר לראות שהם משתמשים פה בפונט שהוא סאן סריפי, כן? אין לו תגים, הוא מאוד נקי, זה פונט מודרני, וזה כבר כיוון שאני יודע שאם אני עכשיו מעצב, לא מחייב, כן? אבל כאילו בכלל אצבע. אם אני מעצב משהו שקשור לאדריכלות, לאסתטיקה, אני ארצה פונטים שהם נקיים מאוד, שהם סימטריים מאוד, שזה בדרך כלל פונטים סאן סריפיים. יש לי עוד דוגמה פה, זה אחד האתרים המטורפים, דרך אגב, של השראות. זה הכל מאותו סטודיו, זה והאתר של ההורייזן, מה שראינו קודם. זה גם כן, זה חברה יפנית שמתעסקת באדריכלות. וכאן יש משהו נורא מעניין, אנחנו רואים שהם גם משתמשים באותיות יפניות בתור קישוטים, והם גם בחרו פונט שהוא סאן סריפי, נכון? זה קצת סותר את מה שאמרנו קודם, על זה שכשמשתמשים באדריכלות או בדברים כאלה, אנחנו נלך לכיוון סריפי. אבל א', זה לא מחייב, כי באומנות אין דבר כזה שאין דבר כזה, ושתיים, אפשר לראות אם אתם יכולים לראות את האותיות היפניות, בואו נעשה רגע זום, כן? כאילו, אתם רואים שהקו שלהם הוא לא באותו עובי, הוא כזה מתחיל עבה, והוא נהיה דק, ואז הוא עוד פעם עבה, והם בחרו פונט שמאוד מאוד מזכיר קצת בצורניות שלו את הכתב היפני. זאת אומרת, אם הייתי לוקח את הפונט הזה, והייתי שובר אותו לחתיכות, הייתי יכול לשחק ולעשות מזה איזשהו כתב יפני. אז אפשר לראות כאילו שהבחירה שלהם של הפונט פה היא לא סתם מקרית, הוא גם מאוד אלגנטי, למרות הוא לא בדיוק סריפי, כן? אין לו תגים, אבל הוא כן, יש לו שינוי בהובעים שלו, שזה גם כן משהו שמגדיר פונט סריפי מסאן סריפי. השינוי בעובי של הפונט, לפונטים סריפיים, הפונטים של הטקסט, הרץ, פונטים כאלה,
שימו לב, הפונט הוא בעובי אחד, הוא לא משתנה. זאת אומרת, זה אותו עובי קו. פונטים סאנס סריפים, על פי רוב מוחלט, יהיה להם שינוי בעובי של הקווים. זה מייצר איזשהו קונטרסט. לכתחילה ככה המציאו את הכתב, גם הכתב, ודאי הכתב העברי, הכתב הקדום וגם כל הכתבים אחריו. הם התחילו בתור כתבים סאנס סריפים, כי יש משהו נורא קל כשקוראים טקסט כתוב על נייר, להיתפס באותיות שהעובי של הקו משתנה. זה כאילו העין שלנו ננעצת באותיות כשאנחנו עושים את זה. אז זה לגבי בחירת כיוון של פונטים. אני אחזור למצגת שלנו. אז עוד פעם, אז כאן זה הסגנון, כן? סריפי, סאן סריפי, גבוה, צר וכולי. שלוש תועלות עיקריות, כאשר הפונט כותרת שלנו הוא שונה בתכלית, סליחה, כן, שלוש תועלות עיקריות שהפונט כותרת שלנו שונה בתכלית מהפונט של הטקסט הרץ. אני חושב שיש פה טעות. זה משהו שאני שם לב אליו המון. הרבה פעמים אתרים שנראים מעולה וגם מעצבים שמעצבים טוב, נוטים להשתמש באותו פונט לכל האתר. עוד פעם, אני לא אומר שזה לא נכון, בטח בכל מה שקשור לעולמות תוכן דיגיטליים, טקים וכולי, אבל לא רק, זה כן נותן איזושהי אחידות מאוד יפה לעיצוב. מצד שני, זה קצת פלן, זאת אומרת, זה לא מייצר משהו זכיר, כשאני בתור משתמש גולל באתר. ברגע שיש לי שוני בין האותיות, בין הפונט של הכותרות לבין הפונט של הטקסט הרץ שלי, זה מייצר לי קונטרסט גבוה, שקונטרסט זה אולי הדבר הכי משמעותי בעיצוב, ביצירת עניין ותוכן ומתח. אני לא יכול להיכנס לזה יותר מדי, זה עולם שלם, קונטרסט. אבל זה פשוט מייצר ניגודיות, זה מייצר שוני מאוד מאוד גדול. אנחנו רוצים בעיצוב שלנו מצד אחד לייצר איזושהי הומוגניות, מצד שני לייצר קונטרסט, שוני מאוד גדול בין דברים. זה כמו שאם אני מעצב עכשיו קומפוזיציה של משהו, אני ארצה שיהיה בקומפוזיציה, נגיד מסך פתיחה, משהו אחד ענק, משהו אחד בינוני, ושניים שלושה דברים קטנים. למה אני רוצה את זה ואני לא רוצה שכולם יהיו אחידים? וזה דרך אגב אחד הדברים שישר אפשר לראות אם מישהו הוא מעצב מתחיל, יש לו בינוני נגיד, או מאוד מאוד מנוסה ומקצוען, זה עד כמה הוא מותח את הגבולות והוא הולך באקסטרים, כי זה עניין קצת של להעיז, בהתחלה זה קצת מפחיד פתאום לעשות משהו נורא גדול, משהו נורא קטן, אנחנו מאוד מנסים ללכת על בטוח מה שנקרא, אבל זה בעצם, העין שלנו לא מקבלת שום דבר שמושך אותה, אז היא כאילו, הקומפוזיציה היא סטטית, ואין בזה עניין. אז קונטרסט גבוה בין הכותרת לבין הטקסט הרץ, ייצר לנו עניין. שניים, המון המון אופי. אני מזכיר לכם, האותיות מספרות את הסיפור שלנו, את התחושה שאנחנו רוצים להעביר. טיפוגרפיה, אתם יודעים כמה אני אוהב טיפוגרפיה, מי שמכיר אותי, מי שלא מכיר אותי, אז אני יכול להגיד שטיפוגרפיה, אותיות, זה אלמנט עיצובי לכל דבר. ברגע שמבינים את זה ומתחילים להשתמש עם זה, העיצובים שלכם יקפצו לא לשלב הבא, 5 שלבים קדימה. זה ממש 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 מוסיף וחשוב. ושלוש, זה מייצר לנו שפה עיצובית חזקה וברורה. קל לעין יותר להבחין בעקביות של עיצוב, כשיש לה פונט שהוא שונה, ופונט שהוא מיוחד, ופונט רגיל לטקסט רץ. זה מייצר לנו איזושהי חזרתיות, שכשאנחנו עושים אותה טוב, זה עובד לנו ממש ממש טוב, וזה חשוב. אני לא יכול, בואו נעשה שאלות. רגע כאן, רגע בואו נראה אם יש לי עוד על, אוקיי, רגע שנייה, בסדר. אני מצטער, אני רוצה להספיק כל כך הרבה, ואני כרגיל מוצא את עצמי עם לא מספיק זמן. אתם בסדר? אתם רושמים? תנו לי רגע שהכל בסדר. יופי, על הכיפק. אז ככה, כלל ברזל, אנחנו משתגעים רק פעם אחת, נכון? אנחנו רוצים לעשות פונט מיוחד, שזה הכותרת, אבל שזה יהיה רק הכותרת.
עכשיו לעשות פונט לכותרת גדולה ופונט אחר לכותרת קטנה ופונט בכלל מגניב לטקסט רץ, זה כבר נהיה קרקס. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות את זה במידה. אנחנו משתגעים רק פעם אחת בפונט כותרת, הוא יתאים לנו לאופי ולתחושה שאנחנו רוצים להעביר. אפשר לנסות למתוח את זה לקצה אם אתם רוצים ולראות אם זה עובד, אבל שהטקסט הרץ יהיה רגוע ויהיה שקט. שמצד אחד יהיה לנו עניין, שמשהו שמושך לנו את העין, מצד שני שיהיה לעין מקומות לנוח בהם. זה גם מאוד קשור ל-white space, לחלל ריק ולריווחים, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל בטח ובטח בסוג של הטקסט. נכון, חיה אומרת משהו מאוד נכון, בסוף אנחנו רוצים שיקראו את הטקסט, חשוב תמיד שהטקסט הרץ יהיה קריא ונעים, ואני אפילו אגיד, אני אחזור רגע לסוגי פונטים, אני רוצה שהוא יהיה שקוף. שקוף, מה זה שקוף? שקוף, הכוונה שהוא הוא לא לוקח תשומת לב. הפונט הזה, פונט סימונה פה כמו פונט אלמוני, פונט פלוני, פונטים שכולנו מכירים ושוחקים עד דק. למה הם סוסי עבודה כל כך טובים לאתרים? כי מצד אחד יש בהם חן מסוים, אבל בעיקר, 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 הם מאוד קריאים, הם שקופים כביכול, ועדיין אני יכול לקחת אותם ובשילוב עם פונט כותרת מסוג מסוים או עם עיצוב מסוים, הם פתאום יקבלו את האופי של העיצוב שלי. הם כאילו אין להם אופי מעצמם, הם החבר הנגרר שמגיע וזורם עם כל מה שקורה, אז זה ממש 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 אותו דבר. זה נכון שהם שונים, כן? יש פונטים ריבועיים, יש פונטים עגולים, יש פונטים יותר מלבניים, יש פונטים יותר צרים וכולי. כן יש את סקלת השקופים, שמה שנקרא, זה כמו שאנחנו מבשלים, ואנחנו יכולים לקחת את אותם תבלינים ובמינון שונה על סויה נגיד, או על משהו שהוא חסר טעם בפני עצמו, אז הם יקבלו, הסויה תקבל את הטעם של התבלינים שלנו. אז אותו דבר פונטים, סריפים, סוסי עבודה, מה שנקרא. אז אמרנו ככה, יש לנו את הכלל ברזל שמשתגעים רק פעם אחת, ויש יוצא מן הכלל, כמובן, כשאני משתמש בפונט אווירתי שנועד לקישוט, הוא לא נכנס לי במספר של הפונטים. למה? כי הוא לא באמת, מבחינתי, הוא לא חייב להיות קריא. הוא רק רוצה להעביר את התחושה ואת האווירה שאני רוצה להעביר. אני נגיד טוחן את זה עד דק. ו... והשתמשתי בזה המון, גם באתר של היקב, כמובן, וזה מתחיל הנה כאן, שכאן יש נגיד את סדרות היין של יקב אור הגנוז, ולמטה רשום wine series, שזה בעצם סדרות היין. זה פה נטו כדי לתת אווירה. זה מאוד מאוד מתקשר ספציפית עם עולם היין, כל הסגנון של הסקריפטים האלה, למרות שאני מקפיד להשתמש בזה בכל דבר גם כשזה לא קשור, אבל זה לא, מבחינתי זה לא נכלל בזה שהוספתי עוד פונט, כי זה כמעט יכול להיות כמו שרבוט. הייתי יכול באותה מידה לעשות פה איזשהו איתור מאוד יפה של כתב יד, או לאו דווקא של כתב יד. אז זה לגבי זה. שאלות לגבי טיפוגרפיה, פיצוח טיפוגרפי. ממש ממש בקטנה, אני אוכל לענות אולי על 1-2 ונמשיך לתכשיטים. אין שאלות? אם אין שאלות אז תנו לי רק אימוג'ים שאתם סבבה ונמשיך. לא שאלה, נשמח מתישהו רשימה של פוטים שאתה ממליץ עליהם. אוקיי, רעיון, אני מגבש כזאת רשימה באמת. לסופר הירו, לסדנה, ששם אנחנו גם נשתמש בהרבה פונטים יהיה לנו רישיון להשתמש בהם, אבל סבבה, רעיון מעולה. אני יודע שליאב מצרי, האלוף, התותח, עשה גם כן איזושהי רשימה כזאת, אני חושב שזה של פונטים חינמים, אבל אחלה, סבבה, אני רושם לעצמי. אוקיי, הדס מרוז, לי יש שאלה, קדימה, שוט. האם הפונט באתר חייב להיות תואם ללוגו? לא.
נתחיל בזה שכאילו הכל זה לדעתי מה שנקרא, כן? כאילו בעיניי יכול להיות שיש שיחלקו עליי. ממש לא, ממש לא. יש את הלוגו, הלוגו הוא פיס בפני עצמו, ויש לנו עכשיו את הטיפוגרפיה של האתר שמספרת את הסיפור. כן חשוב שהם יספרו את אותו סיפור, אבל לאו דווקא, יכול להיות שקיבלנו, מה שנקרא, ירשנו לוגו, שהוא לא הכי מוצלח, אבל זה אין סיבה שעכשיו בגלל זה אנחנו נעשה אתר שהטיפוגרפיה שלו לא מוצלחת. אז ממש לא, לשאלתך. אוקיי, ממשיכים, תכשיטים, ובהקשר של גדלים ומיקומים, איפה ממקמים אותם. אז איך אני מחליט איפה למקם את התכשיטים ובאיזה גודל? אז ככה, נתחיל קודם כל עם המיקום. המיקום של תכשיט, אני אתחיל ואני אגיד דבר כזה. אה, תכשיט, הייתה לי דוגמה ממש טובה שחשבתי עליה הבוקר. אה, אנחנו בעצם בונים את העיצוב שלנו בשכבות. תכשיטים זה ממש הסוכריות הקטנות שאנחנו שמים אחרי שאנחנו עושים עוגה, אבל לא רק. זאת אומרת, אני יכול להגיד שרוב הפעמים המוחלט שאני משתמש בתכשיטים, שמי שלא יודע מה הכוונה תכשיטים, תכשיטים הכוונה לכל מיני עיטורים, חותמות, כל מיני דברים שהם לאו דווקא קשורים לעיצוב, לתוכן שלו, והם ויזואליים נטו, כדי לתת עוד עניין ועוד איזשהו ספייס בעיצוב. סליחה. תמיד זה צריך למלא פונקציה. הפונקציה הראשונה, שלפחות אני משתמש בה תמיד, זה כדי לאזן את הקומפוזיציה שלי. הדבר השני זה להוביל את העין של המשתמש. והדבר השלישי זה פונקציונליות, אם יש כזאתי, כי יכול להיות שהתכשיט שלי הוא איזשהו חותמת שהיא בעצם כפתור, או איזשהו כזה אלמנט שהוא כזה סקרול דאון, או יכול להיות שבכלל התפריט שלי, או אני משתמש בפונט שהוא גם תכשיטי, אבל גם יש לו מטרה להעביר מסר. ובואו ניכנס רגע ונראה את זה בפיגמה, כי זה אני רוצה להראות בעין, ממש. איפה בעצם זה שימש אותי? איפה זה תמיד משמש אותי. נסתכל בעמוד מוצר של יקב אורגנוז. אתם רואים? כולם רואים? תנו לי רגע, לפחות אחד מכם שאתם איתי ואתם רואים. אחלה, מעולה. אז כאן יש פה כמה קישוטים, אבל בתור התחלה אני ידעתי שאני רוצה לעשות דף מוצר שהוא שונה קצת. והייתה לי השראה שלקחתי וידעתי שאני רוצה לשים בקבוק באמצע ואת הטקסט בצד ימין. עכשיו בהתחלה חילקתי את הטקסט, אמרתי טוב אני אשים חלק שניונת, אני אשים חלק מהטיפוגרפיה בצד הזה וחלק מהטיפוגרפיה עם הכפתורים אולי בצד השני. בואו רגע נעשה את זה. זה לא היה בהתחלה. ואני בהתחלה חשבתי לפצל את זה. כאילו נורא רציתי לעשות טיפוגרפיה מאוזנת. ועכשיו, כן הצלחתי לסדר את זה בהתחלה בצורה שהרגשתי שהיא נעימה ויזואלית, אבל אחר כך שהסתכלתי על זה שוב, הבנתי שזה נורא לא נכון מבחינת ה-UX, שזה למה לחלק לבן אדם עכשיו את הטקסט שהוא צריך לקרוא, אנחנו אוהבים לקרוא ברצף מלמעלה למטה. ואז הבנתי שאני חייב לחזור בעצם לכאן, ונוצר לי חלל ריק. אז הבנתי שאני צריך למלא אותו, ופה התחלתי לשחק. אני שנייה, רגע, בואו נראה את הסקיצה, את אחת הסקיצות של הדבר הזה, כי לפי דעתי פה, בדף מוצר, הנה, בהתחלה, שמתי חותמת נגיד מאוד גדולה כדי לייצר איזון. למה אני בכלל משתמש בכל הקישוטים האלה? כי בלעדיהם יש לי קומפוזיציה לא מאוזנת, כן? יש לי בקבוק באמצע, יש לי טקסט בצד ימין, ופה יש לי חלל ריק. אני תמיד מדמה את זה למשהו אמיתי בעולם הזה.
אם זה היה עכשיו משהו פיזי, אז זה פשוט היה נופל, הופה, לצד הזה, לצד ימין, כי בצד שמאל אין לי כלום וזה הרבה יותר כבד, זה פשוט היה מושך את זה לצד ימין. ואז אמרתי, אוקיי, אני צריך להתחיל למלא. אז לקחתי את החותמת הזאת שהשתמשתי בה, עשיתי אותה במסך פתיחה, וגם פה זה כל מיני משחקים ששיחקתי, זאת אומרת, עשיתי ספציפית בפרויקט הזה, עשיתי את הקישוטים ואת הדברים לפני שהתחלתי לעצב, זה נגיד היה האייס ברייקר שלי. לא היה לי כיוון בכלל לעצב, הייתי אחרי חודשיים בלי, שלא עבדתי כמעט, אמרתי, אוקיי, אני רוצה ליהנות ולעשות קצת כיף, אני אתחיל לעשות כל מיני חותמות ומדבקות וכל מיני דברים שקשורים לעולם תוכן של היין. ושיחקתי עם זה, ואז שיחקתי עם החותמת הזאת, ובאמת כאילו ככה זה נראה בהתחלה. והאמת כבר שהראיתי את זה לקולוגת, אמרו לי, אוקיי, איזה יופי, איזה מדהים, אבל זה היה מאוד לא מאוזן. ושיחקתי ושיחקתי ושיחקתי, עד שהגעתי בסוף לדבר הזה. עכשיו, זה לחלוטין בינינו, אין לי פה שום עניין של מידע. כן עשיתי את זה שזה יראה בכל סדרה, זו סדרת הפרימיום, אז שהקישוט הזה פה ידבר את סדרת הפרימיום, וכאן זה ישתנה בכל יין. הבד שלו, או המספר החודשים שזה מיושן בחבית. זה העדכני עכשיו, שיניתי את זה. אבל ההתחלה של זה, המטרה של זה, היא פונקציונליות לייצר איזון. זהו, זה הכל. ובדבר השני, כמובן שזה מוסיף לנו המון אופי לעיצוב, ועוד עומק לעיצוב. ובטח שבן אדם מסתכל, ואז הוא קולט שכל כך השקיעו פה, שיש פה ממש פרטים, כאילו, אוקיי, זה יקב בוטיק, ורשום פה אור הגנוז, איזה קטע, זה חוויית פרימיום בלב הגליל, וכאן יש את הסדרות שנמצאות בתוך סדרת הפרימיום, וזה החתימה של העינן שלהם, וכולי וכולי. זאת אומרת, ברגע שאנשים, זה משהו שהוא לא קשור למה שאנחנו מדברים, אבל אני אומר אותו כדרך אגב. נכון, גם הציפורים, יצחק, אני רואה, נכון, גם הציפורים ברקע נותנות איזון, זה אחת הסיבות שהן פה. או מה זה איזון? הן יותר מחברות, סליחה, הן מחברות את כל התכשיטים האלה, עם הבקבוק ועם זה. זה כאילו, יש פה איזושהי זרימה מסוימת של העיצוב, ושל העין גם. למרות שעדיין, הכל פה מאוד נקי, הכל פה מאוד לבן, יש פה המון white space. הקפדתי שגם נגיד הטקסט הזה הוא יהיה שקוף כמעט, בעצם. אוקיי, אני חוזר למצגת שלנו. אז דיברנו, אז זה איזון הקומפוזיציה, זה הובלת העין, אפרופו הציפורים, וגם אפשר לראות את זה כאן במסך פתיחה. אז נגיד מבחינתי זאת הסיבה שיש פה את הבאג' הזה. זאת אומרת, כי אם לא, אז יש לי פה טקסט, ויש לי פה תמונה, וזה כאילו צף, כל אחד מהם צף בחלל, והם לא קשורים אחד לשני. אבל תראו, רק כאילו ברגע שיש לי סליחה, ברגע שיש לי את המדבקה הזאת, זה כאילו מחבר לי, לא כאילו, זה מחבר לי בזרימה של העין את התמונה לטקסט, וזה יוצר לי איזושהי תנועה פה. אז מבחינתי זאת הסיבה שיש פה תכשיט. עוד כללים שדיברנו, או שלא דיברנו רגע. אוקיי, אז זה מיקום, הוא חייב למלא פונקציה. דבר נוסף, שזה כלל ברזל, התכשיט, עכשיו זה לא תכשיט, זה כל דבר. ובמיוחד עכשיו תכשיטית, כי על זה אנחנו מדברים, זה חייב להיות מיושר ביחס למשהו מהאלמנטים בקומפוזיציה. למה אני מתכוון שזה חייב להיות מיושר ביחס למשהו? מקווה שעשיתי את זה פה טוב ואני לא סותר את עצמי, אבל גם יכול להיות. זאת אומרת, זה חייב להיות מיושר, אם יש לי פה תמונה ויש לי פה את התכשיט, לכתחילה אני ארצה שזה יהיה מיושר לאמצע. כן? שזה יהיה לו איזשהו עוגן למשהו. זה כמו שאם יש לנו גריד, אז הכל חייב לשבת על הגריד בדיוק. גם התמונה צריכה להסתיים בגריד, גם הטקסט צריך להסתיים בגריד. עכשיו פה, באמת זה היה באמצע, אבל עדיין זה הרגיש לי שזה, אמנם זה באמצע, אבל זה קצת אוף. ואם אני יוריד את זה דווקא קצת למטה, אז זה יותר יתחבר לטקסט, זאת אומרת, זה לא יהיה קרוב מדי לטקסט
לכותרת הזאתי, ויש בזה משהו יותר זורם, אבל לכתחילה זה היה מיושר לאמצע. אני כל הזמן בודק שכל אלמנט מיושר ביחס לאלמנט אחר, זה מייצר, אם זה באמצע לטקסט הרץ, יכול להיות. לא, אני רואה שגם לא. זאת אומרת, זה עוד משהו שאני אגיד, כאילו, יש לנו כללים, אני עובד לפי הכללים, ואני שובר אותם כשאני מרגיש שיש צורך לשבור אותם, כי זה לא נראה טוב כשאני עובד עם הכלל, או שזה לא משרת את המטרה שלי, שנגיד של הולכת העין. אבל באופן כללי, כשדברים מיושרים אחד לשני והם מיושרים לגריד, זה מייצר לנו בעין, בצורה שאנחנו לא מבינים או תופסים אותה, מבנה מאוד יציב ושהכול יושב במקום ולא מבולגן. אז זה לגבי זה. אוקיי, גודל. הגודל והצבע של התכשיט, זה יושפע מהפרמטרים הבאים. אחד זה המילוי החלל הריק והאיזון של הקומפוזיציה, זאת אומרת, כמה חלל ריק שיש לי, ככה הגודל שאני צריך בעצם של התכשיטים. שתיים, זה היחס לגדלים של האלמנטים הנוספים בקומפוזיציה. ושלוש, פונקציונליות. עכשיו אני רוצה לדבר באמת על המילוי של החלל הריק והיחס לגדלים של אלמנטים אחרים. בואו נסתכל, עוד פעם נחזור לסקיצות ולדבר הזה. אז כאן השתמשתי פה באמת בתכשיטים, ובאמת הפונקציה הראשונה אמרנו שהיא ממלאת לי חלל, אבל לפי הכללים שדיברנו, שאני צריך כאילו אז הנה, פה זה גדול, למה זה גדול? כי זה צריך למלא לי הרבה מאוד חלל. אבל יש לי עוד כלל, שאמרנו שהגודל של כל אלמנט, אבל ספציפית פה, הגודל של התכשיט, חייב להיות באיזשהו הקשר לגודל של שאר האלמנטים שיש לי פה. זאת אומרת, יש לי פה את התמונה של הבקבוק, שזה הוויז'ואל המרכזי שלי. יש לי פה טקסטים, וכבר אפשר לראות, החותמת הזאת מרגישה הרבה יותר מדי גדולה. זאת אומרת, אני עדיין, אמנם זה לא יחסים אמיתיים של עולם אמיתי, אבל זה הרגיש לי גדול מדי ביחס גם לאלמנטים המרכזיים, שזה התמונה של המוצר והטקסט, וגם, לא פחות חשוב, ביחס לשאר התכשיטים שלי. כי ברגע שיש לי תכשיט מאוד מאוד גדול, אני לא רואה פה סיבה שהוא יהיה גדול משמעותית מהתכשיטים האחרים. ומזה הבנתי שזה לא עובד, והגעתי בסוף חזרה ל... אופ, לזה. עכשיו אתם יכולים לראות, יש פה הרבה יותר שקט, בזה שהדברים באותו גודל פחות או יותר. באופן כללי על גדלים, יש לי המון שיטות ליצירת גדלים של פונטים ומרווחים וגדלים של אלמנטים. אנחנו לא נספיק לעשות את זה כאן כמובן. אני יכול לתת כלל אצבע של יש כאלה שעושים לשמונה, אני עושה את זה הרבה פעמים בארבע. זאת אומרת, הפונטים תמיד יתחלקו בארבע, ואז אני יודע וגם המרווחים. הנה, למרות שהנה פה, ולפעמים אני שובר את זה, כי זה היה 20 ועשיתי 21, כי ראיתי שזה לא בדיוק מתאים. אבל הנה, זה 32, וזה גם כן יהיה 72, וזה יהיה 32, זה תמיד כפולות של 4. בעצם, וגם המרווחים, אם אני זוכר נכון, אמורים להיות כאילו גם כן מתחלקים לארבע, זה איזשהו כלל אצבע. יש עוד כל מיני שיטות מדידה שמשתמשים בהם, גם בזה כמובן בסופר הירו, כאילו אנחנו נדבר המון בדיוק על הדברים האלה בקומפוזיציה, על מרווחים, על גדלים, על מה השיטות, מה כלי עבודה לעבוד איתם בדבר הזה. אוקיי, שאלות על גודל ומיקום של תכשיטים לפני שאנחנו עוברים לדבר הכי מעניין בעיניי, שזה ה-DNA העיצובי. יש לכם עוד כוח, אנחנו כבר שעה בתוך הזום. יש לנו DNA ועיצובי וסיימנו, מי שעייף ואין לו כוח, אז תהיה הקלטה בעזרת השם. האמת גם אני, זה כיף. אוקיי, אז הולכת עין, איך זה עובד? בגדול, הולכת עין עובדת עם קונטרסט. זאת אומרת, ברגע שאם כל האלמנטים שלי יהיו באותו גודל, אז העין שלי לא תזוז, היא לא תדע איפה להסתכל. היא תראה
המון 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 פרטים, והיא לא תדע לאיפה ללכת. ברגע שיש שינויי גדלים משמעותיים בין האלמנטים, העין באופן טבעי תזרום מהדבר הגדול לדבר הבינוני, לדבר הקטן, שזה גם קשור כמובן באיפה הם ממוקמים על המסך. הראיתי בזום הקודם, אולי אני אראה את זה עוד פעם, כן? כי לא היו שם הרבה אנשים. בואו נראה את זה עוד פעם, אני חושב שזו דוגמה מגניבה, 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 שממש ממש מסבירה הולכת עין בעצם. אבל אז רגע, לפני שאני אעשה את זה, בואו נראה אם יש עוד שאלות. אז אוקיי, זה הולכת עין, חי, אנחנו מוכנים עוד שעה על הכיפאק, גזירים מגניבים, כן, האמת זה לא גזירים, זה תמונות רגילות, כאילו זה אילוסטרציות שפשוט עשיתי להם, כאילו, פשוט עשיתי להם את המסגרת הזאת כדי שזה יראה גזיר כזה, פשוט עם פנטול, זה נורא נורא פשוט. אוקיי, יאללה, בואו נראה רגע את הדוגמה, לא, בואו נראה את הדוגמה של הולכת העין, וזה צריך להיות פה. אוקיי. אל תסתכלו רגע, תעצמו עיניים, כן, שיהיה לנו זה. אתם יודעים, השניונת, אני מפסיק את השיתוף. בסדר, אני רוצה שתהיה לכם, אני רוצה שזה יעבוד לכם, מה שנקרא, מה שאני הולך להראות. תראו איך על ידי שינוי של גודל וקצת צבעוניות, בוא נגיד בעיקר גודל וצבעוניות, אנחנו גם מוליכים את העין ואנחנו גם מספרים סיפור בקטע מטורף, מטורף ומדהים. אוקיי, רואים את המסך שלי? תנו לי רגע איזה אימוג'י שנראה שאתם איתי. יופי. אוקיי, אז מי שהיה בזום הקודם מכיר, מי שלא, כיף לכם, כי זה מגניב ממש לראות את זה פעם ראשונה. אז ככה, יש לנו פה את הזאב, ויש לנו פה את האיילה. אפשר לראות שהזאב מסתכל על האיילה, עוד אין לנו פה סיפור, למרות שאנחנו יודעים מן הסתם שזאב הוא טורף והאיילה היא נטרפת, אבל אין פה סיפור, הם שניהם באותו גודל, הם בשניהם באותו צבע, הם ממוקמים במרכז המסך. עכשיו, בואו ניקח את הזאב, ונגדיר, בואו נעשה לו רגע פליפ, ובואו נגדיל אותו, נגיד קצת ככה. אז עכשיו זה כבר נראה לנו קצת יותר כאילו הזאב קרוב אלינו, והאיילה טיפה רחוקה מאיתנו. אבל השוני בגודל שלהם לא מספיק, נכון? כאילו, כן אפשר לראות טיפה מה שאני מדבר עליו, אבל ברגע שאנחנו נייצר קונטרסט בגודל שלהם, זאת אומרת, פער מאוד גדול, והזאב יהפוך להיות ענק, והאיילה תהיה הרבה יותר קטנה. והזאב, גם מטבע הדברים של דברים שקרובים אלינו יותר, הוא יהיה הרבה יותר כהה. והאיילה נעשה אותה קצת יותר בהירה, ונוסיף פה איזושהי נקודת ייחוס כאילו של שטח, כאילו של, רגע, של הקרקע. רגע שניונת. נורא נורא עדין. אתם מבינים? יש לנו פה סיפור. כאילו, יש לנו פה את הזאב שמסתכל מקרוב על האיילה, הוא הולך לטרוף אותה, כאילו, הוא עולה, כנראה מתגנב אליה. יש את האיילה מרחוק, שנראה שהיא מסתכלת על הזאב והיא קולטת אותו. הם גם באותו גובה, כאילו, של זה, יש ביניהם כאילו קשר עין, אפשר לראות אותו עם הקו כביכול. תראו איזה סיפור נוצר לנו פה, רק משינוי של הגודל ומשינוי של צבע. זה קונטרסט. יש פה מתח בין משהו נורא קטן למשהו נורא גדול, בין משהו מאוד בהיר למשהו מאוד כהה. העין שלנו תסתכל קודם על הזאב, ואז היא תסתכל על האלה. יש פה הולכת עין מכוונת. זאת אומרת, אני רציתי שזה מה שיקרה לכם, וזה מה שקורה. זאת אומרת, עכשיו, בדיוק אותו דבר הפוך, כאן זה אפילו יותר חזק. כן, הוא ממש כאילו קרוב אלינו, והוא מסתכל על האיילה. אותו דבר, עשיתי את זה כבר בזום, אז נסתכל כאן, אם האיילה מסתכלת על הזאב. תראו איזה סיפור. אותם אלמנטים, שינוי גודל של האיילה, סיפור שלם אחר לגמרי, המון מתח, כאילו יש פה סיפור, זה קונטרסט.
זאת הולכת עין, אנחנו מסתכלים על האיילה ואז מסתכלים מיד על מה שהיא מסתכלת. אוקיי? אז זה לגבי קונטרסטיות. רגע, אוקיי. טוב, אז אני ממשיך ל-DNA עיצובי. אני מראש אתנצל, כאילו, אתם יודעים, אי אפשר לגעת בהכל. כאילו, הלוואי, רק על זה אנחנו צריכים לשבת יומיים. לדבר על DNA עיצובי, כי זה בעצם קשור לברנדינג, למיתוג, קשור לכל כך הרבה אספקטים של עיצוב, אבל עדיין יש פה כאילו כמה נקודות שהצלחתי לזקק, שאני חושב שהן קריטיות, שמי שיקח אותן, כבר הוא מגיע אחרת, ויש לכם כאילו כבר דברים פרקטיים עם מה לעבוד ולראות שאתם עקביים בעיצוב שלכם, או להבין לפעמים למה זה לא עובד. אז ככה, DNA עיצובי, דרך אגב, למה DNA עיצובי? כי הם כאילו עם אותה חליפה והם שניהם מלאכים, אבל הם לא נראים אותו דבר. וזה כאילו אמר, וזה קצת רומז למה שהולך להיות, כי זה לא חייב להיראות אותו דבר. אז שאלת השאלות, איך לייצר שפה עיצובית אחידה ועקבית לאורך כל האתר שלנו? זה דבר שכולנו נתקלים בו, כולנו מתקשים בו בהתחלה. בדרך כלל, הדרך לפתור את זה, לפני שני, בואו נתחיל, האמת ככה, הרבה פעמים פותרים את זה בלנסות לעשות את אותו דבר, לשכפל את אותו אזור, ואז לעשות לו אולי פליפ, נגיד טקסט בצד ימין, תמונה בצד שמאל, האזור הבא יהיה הפוך, ואז מתישהו אולי באמצע. אבל זה לאו דווקא שפה עיצובית, זה כן מראה על איזושהי עקביות, אבל זה ככה. אז המפתח הוא ככה, המפתח הוא עקביות בשני מישורים. אנחנו צריכים עקביות טכנית, ואנחנו צריכים עקביות רעיונית. למה אני מתכוון? בואו נתחיל עם הטכנית. אז עקביות טכנית, אני אמרתי מראש, זה עולם שלם. אני מוצא את זה מתקפסל בתוך השורה הזאתי, שזו שורה הראשונה שלמדתי כשלמדתי, הקורס מיתוג שלמדתי בפרוג, שלמדתי בפרוג עיצוב, אי אז לפני 13-14 שנה. ושם איתמר גור, שהוא אחד המעצבים הטובים, המתוגים הטובים, קרא לקורס שלו צבע, צורה, גופן. בעצם אנחנו הולכים ללמוד על צבעוניות, אנחנו הולכים ללמוד על צורניות, ואנחנו הולכים ללמוד על גופנים, על טיפוגרפיה. אני מתישהו קלטתי, אני חושב שזה בזום הראשון שעשיתי, שבעצם זה ממש הסדר שבו העין שלנו קולטת דברים. זאת אומרת, אם היא תסתכל עכשיו על משהו, אנחנו קודם כל, אם אתם קצת סוגרים את העיניים כזה, חצי כזה, כשאתם רואים קצת מטושטש, אנחנו קודם כל נקלוט את הצבעוניות, אחר כך נקלוט את הצורה של הדברים, גודל, מרחקים, זוויות, ואחר כך אנחנו נקרא טקסט, ונתמקד בתוכן, וגם בעצם נסתכל על הטיפוגרפיה, למרות שזה נגיד נכנס בצורה. אז בשביל שתהיה לנו עקביות, בצורה טכנית, עקביות ב-DNA שלנו, אנחנו חייבים עקביות בצבע, בצורה ובגופה. בואו ניכנס רגע לכל אחד מהם. אז צבע. אנחנו צריכים צבעוניות ברורה ועקבית. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים, אם אנחנו הולכים עם צהוב וכתום, סתם לצורך העניין, זה לאורך כל האתר צריך להיות אותו צהוב ואותו כתום. לא קצת רווי, קצת פחות כהה, זה חייב להיות בדיוק אותו צבע, העין שלנו מזהה את הדברים האלה, וכאילו זה כמו אנקור, זה כמו עוגן כזה, שהעין נתפסת בו. 2, פלטת הצבעים שלנו, בטח בתור התחלה, ואני חושב שגם לא רק בתור התחלה, בטח בעולם ה-UI, ובעולם של עיצוב ובניית אתרים, פלטה מצומצמת. זאת אומרת, אם יש לי עכשיו ברנד, אם יש לי אתר, א', אני יכול ברמת העיקרון לעבוד רק עם צבע אחד. כאילו, הנה, תראו פה, כאילו, כל הסופר הירו וכל המצגת וכל הזה, יש פה את הצבע הצהוב. השחור הוא גם צבע, אבל שחור ולבן לא נספרים לנו במספר הצבעים, וגם לא האפורים למיניהם. צבע כצבע, הכוונה משהו שהוא לא שחור או לבן או מה שביניהם, ומספיק אחד ברוב המקרים, ואפשר 2 כדי לייצר עניין, ותעצרו שם. ברגע שיש לנו יותר צבעים, אתם צריכים להיות בכזאת רמה מטורפת של שליטה בצבעוניות, כדי שהמותג ייראה עקבי וטוב ונכון,
או לכתחילה שזה מותג שנגיד יש לו הרבה אספקטים, או הרבה קטגוריות, או הרבה ענפים שהוא מתעסק בהם, אז יש שם הרבה צבעים. אבל גם אז, בדרך כלל, אתרים כאלה או עיצובים כאלה יהיו פחות שכירים, ויהיה מאוד קשה לייצר, כאילו, העקביות היא לא תהיה בצבע, היא תהיה במשהו אחר. אז צבעוניות ברורה, פלטת צבעים מצומצמת, ומשהו סופר סופר חשוב, שאני רואה שהמון המון אנשים נופלים בו, הצבעוניות מעולה, הצבעוניות עקבית, אממה אנחנו מגיעים לתמונות, כל האתר הוא כחול נורא נורא יפה, ולבן ואפורים, פתאום תמונות עם כתום וורוד, עם ירוק וחום, לא קשור לכלום, וויזואלים ותמונות זה חלק סופר סופר חשוב ואינטגרלי מהעיצוב שלנו, זה חייב לדבר בשפה הצבעונית של המותג ושל האתר, והאמת לא רק בשפה הצבעונית, גם באופן כללי, אם בחרתם אה, צבעוניות מסוימת, סוג ויז'ואל מסוים, תלכו עם סוג הוויז'ואל הזה, תבינו מה סוג הוויז'ואל שהשתמשתם בו, ותלכו איתו, אנחנו ניגע בזה עוד מעט בצורה, ואני אראה את זה. אז זה לגבי צבעוניות, וזה מאוד פשוט, כן? כאילו, אני חושב שלא חסרות דוגמאות, נראה לי כל אתר טוב שאני אכנס בו, אז אליו אנחנו נראה, טוב, בואו נראה רגע את זה בבשר דלתון, כן? כאילו, זה מאוד קל לראות את זה פה. יש פה צבע אחד, יש פה צבע אדום, הוא גם מאוד, פה לא נגיד, לא הלכתי רחוק, נשארתי בקווים של המתחרים או של עולם הבשר, צבע אדום, ואולי אפורים, וזהו. יש פה עוד צבע נוסף, שזה צבע כחול מאוד מאוד כהה, שזה הצבע של הטקסט, והוא תמיד ייתן קונטרסט מסוים. זאת אומרת, הוא יעבוד עם האדום, האדום הוא צבע רווי ובהיר יותר, והכחול הזה נגיד הוא צבע שהוא יותר מיוטד, זאת אומרת הוא פחות רווי והוא יותר כהה. אם אתם עובדים עם שני צבעים, תשתדלו תמיד שצבע אחד יהיה בהיר יותר ורווי יותר, רווי יותר הכוונה צבעוני יותר, והצבע השני יהיה כהה יותר, ויהיה פחות רווי. ונגיד רואים את זה פה, כאן אני משתמש בזה, אז הכחול כאילו עובד ממש טוב עם האדום, למה? כי הוא לא נלחם איתו. זאת אומרת, האדום מקבל פה את קדמת הבמה, הוא זוהר יותר מזה שהוא רווי ובהיר יותר. הכחול הוא כמעט בלי צבע והוא כהה יותר, אז הוא נותן לו עוד פעם קונטרסט, זה מילת מפתח, קונטרסט. הוא נותן לו ניגודיות טובה והם יכולים לעבוד טוב גם אחד על השני, למרות שפה לא עשיתי את זה, אבל חשוב שהצבעים שאתם בוחרים יכולים לעבוד טוב אחד עם השני. יצחק, אני רואה את השאלה שלך, נגיעות ירוק, אתה מתייחס אליהם כקישוט? כן, זה לא חלק מהצבעוניות, מבחינתי זה קישוט. שמוסיף, כן, אני יכול להשתמש בזה בתור משהו שמדי פעם מגיע, אבל נגיד הייתי עושה את חוק ה-70-20-10. 70% זה הצבע הבולט, המוביל, הצבע הראשי שלי, זה האדום. 20% זה הצבע הכחול, ו10% זה הנגיעות ירוק, נגיד שאתה רואה כאן. אז זה צבע, צורה. בשביל להשיג עקביות צורנית. קודם כל, דבר סופר חשוב, לא יאמן כמה נופלים בזה, גם אתרים מטורפים שאנחנו רואים בהשראות, אם אנחנו פותחים להם גריד ושמים קווים, גם הם לפעמים נופלים בזה. הכל חייב להיות מיושר לגריד, זה מייצר לנו עקביות בעין, זה מייצר לנו, העין יודעת כל הזמן לאיפה להסתכל, זה מרגיש שהכל מהודק באופן כללי. 2, קרובי משפחה בלבד. מה הכוונה קרובי משפחה בלבד? אם אני משתמש בסוג מסוים של אלמנטים גרפיים, נגיד דברים מעוגלים, וזה קשור לשפה שלי, אני ככלל אצבע אשתדל שזה יהיה רמת הוויז'ואלים שלי ואיך שהם נראים בכל האתר. הכל ייראה עם העיגוליות הזאת. אם יש לי סוג מסוים של תמונות, ופה אני אראה לכם את זה באתר של היקב, אז כאן, בואו רגע נעלים את זה, סליחה, רגע בואו נסתכל על זה ממש ככה. כאן השתמשתי בוויז'ואל, כאילו יש את המסך פתיחה, כן? רואים את זה כאן, שניונת, יופי.
תתעלמו מהלוגו, כן, שקפץ לו, זה איזשהו באג של פיגמה. אז יש את המסך פתיחה, ורציתי מאוד שהאזור הבא יהיה אזור שנפתח בצורה זורמת ממסך הפתיחה, ולא איזשהו שינוי חד. וכאן השתמשתי בתמונה כזאת של כרמים, שנפתחים לתוך בית, בניין כזה של יקב. עכשיו, הסוג תמונה הזה, מהו בעצם? כאילו, בואו ננתח את זה לשנייה. זה תמונת שחור לבן, זה תמונה פתוחה, נכון? אני לא רואה את השוליים שלה, היא כאילו היא מתחילה לי מצד שמאל של המסך, וממשיכה עד לצד הימני של המסך, וזה כאילו היא ממשיכה מעבר למסך. יש לי תחושת פתיחות כזאתי. ושתיים, וזה העיקרי, היא מייצרת לי תחושת עומק, נכון? אני כאילו יכול להיכנס פנימה לתוך המסך, ולהיכנס לתוך הבית הזה של היקב, אני יכול ללכת בתוך הכרמים. עכשיו, עם אותו סגנון תמונה, המשכתי לעבוד בהמשך של האתר, וכאן, הנה, יש את סדרות היין של היקב אור הגנוז, לא זה, לא זה, לא זה, הנה פה. אני אשתמש בתמונה, עכשיו זה לא אותה תמונה בדיוק, אבל זה אותה שפה. היא שחור לבן, היא כאילו, היא לא מגיעה לי לקצה, כן? אבל היא בפייד, נכון? זה כאילו הידיים מושטות אליי מתוך החושך בעצם. אני לא רואה פה גבולות ברורים. זה נותן לי תחושה פתוחה. ושתיים, שלוש, יש לי פה תחושה של עומק. זה כאילו, אם בכרמים הרגשתי כאילו אני נכנס פנימה, אז פה אני מרגיש שזה יוצא אליי, אבל עוד פעם, יש לי תחושה קצת תלת-ממדית כזאת. עכשיו, זה מייצר עקביות מאוד גדולה, למרות שאני לא, זה לאו דווקא בדיוק אותו סגנון של תמונה, וזה נוף, וזה ידיים, אבל זה, יש פה אותו מהלך בעצם של תמונה, זו אותה משפחה. ומה יש במשפחה שהוא כל כך מתאים, ופתאום קלטתי? קרובי משפחה, אנחנו מסתכלים על משפחה, משפחה לא חייבת, לא כולם נראים אותו דבר, כן? זה לא שכולם שכפולים, זה לא רביעייה זהה. אבל אתה יכול לראות שהאח והאחות ואבא, אתה יכול לראות שהם משפחה. יש להם קווי דמיון מסוימים, שאתה מסתכל, אתה אומר, וואלה, אני רואה שהם מאותה משפחה. אני חושב שזה מה שמייצר עקביות ו-DNA טוב בעיצוב. לאו דווקא לשכפל את אותם אזורים, או להשתמש בדיוק באותם אלמנטים, שהרבה פעמים אנחנו משתמשים בזה, אבל אז כן, ייצרנו עקביות, אבל אין פה באמת שפה ייחודית. ושפה ייחודית תהיה דווקא כשהדברים לא נראים בדיוק אותו דבר, אבל אתה קולט שהם מגיעים מאותה משפחה. אז זה לגבי זה. ושלוש, סופר סופר חשוב, ריווחים זהים. זאת אומרת, תייצרו, בואו נסתכל, דוגמה מאוד מאוד יפה, גם קשורה למשפחה, וגם קשורה, רגע, שנייה, אתם יודעים מה, שנייה, אני שנייה מפסיק את השיטור, רגע, רגע, תחזור לי זה, יופי. רגע, אני רוצה למצוא את האתר הזה, סליחה, אני מצטער שזה לא כאילו כזה מהודק וזה מיד מחכה לי, אבל הנה. זה אתר שמצאתי תוך כדי החיפוש שלי של ההשראות לאתר של היקב. עכשיו, שימו לב לשפה שהם יצרו פה, כן? כאילו, קודם כל יש לנו פה את הוורוד, יש לנו פה טיפוגרפיה מאוד מאוד חזקה. יש פה טיפוגרפיה, זה פונט סאן סריפי, צר וגבוה, שלא אמרתי את זה קודם, זה עובד מעולה, נפלא, מדהים בכותרות. אני לא יכול להפסיק ולהלל את עניין הפונטים הגבוהים והצרים לכותרות. זה פשוט עובד טוב, זה אלגנטי, זה לא תופס הרבה מקום, אז אפשר להכניס הרבה טקסט לא במעט נדל"ן, ואפשר לכווץ את זה. זה עובד טוב מכווץ, וכותרות ככלל אפשר לכווץ אותם גם במרחק בין האותיות, באחוזים, וגם בגובה של השורה. זה טוב לנו שזה נראה כמו בלוק. העין שלנו מצלמת גם ככה. ופה דרך אגב אפשר לראות גם קונטרסט, את הפער בין הגודל של הכותרת, שכמובן על זה אנחנו נסתכל ראשון, ואז נעבור לכאן. אם נעבור לכאן, למרות שלפי דעתי אנחנו נסתכל על התמונות פה למטה. אבל שימו לב איזה יופי של מיתוג הם עשו פה. קודם כל הם יצאו פה שפה מאוד מאוד יפה,
של התמונות, של העבודה עם הקישוטים, שגם זה סוג של לוטי, כזה שזז וקופץ. אבל הם יצאו פה מבניות, כאילו תשימו לב, כאילו יש לנו טקסטים, יש לנו את הגודל של הפונט הזה, את המרווחים שלו, יש לנו תמונות, ועכשיו אנחנו הולכים לעבור, ושימו לב, זה לא נראה אותו דבר, נכון? הם לא חיכו את זה אחד לאחד, אבל אני יכול לראות שזה מאותה משפחה. אני מזהה את הגודל של הפונט, אני מזהה את המרחק של השנה, שהוא אותו מרחק, למרות שפה זה מיושר לאמצע ופה זה מיושר לצד. הסוג קישוטים שלי זה אותו סוג, למרות שזה קישוטים שונים, באותו צבע. ואנחנו נראה שגם אחר כך הם משתמשים באותו מבנה כזה, בדיוק באותו מרחק, בין הכותרת לבין הטקסט למטה. עכשיו אנחנו נמשיך לגלול, אנחנו נשים לב, לפי דעתי, כן, אם אנחנו נסתכל רגע, אם אני נגיד שם פה גריד ליין, אני מושך גריד ליין כאילו איפה מתחילה הכותרת. בוא נראה את זה, לא בדקתי את זה, אבל כאילו מעניין כאילו לראות את זה. רגע, ככה. ופה מתחיל לי הטקסט, הכותרת משנה. עכשיו בוא נראה, זה עולה. טוב, הוא לא נותן לי להשתמש בגריד. אבל אני בטוח שזה באותו גובה. וגם כאן זה מתחיל אותו דבר. זאת אומרת, יש לי עקביות לאיפה הדברים ממוקמים. עכשיו, אתם רואים, הצבעוניות פה משתנה. אז מה גורם לי פה לעקביות? כן, אז המרחק הוא לא שווה בדיוק. אבל עדיין, יש לי פה מבניות דומה. למרות שהם משחקים עם זה שהתמונה לפעמים למעלה ולפעמים היא למטה, אבל זה שהכותרת היא מאוד חזקה, ויש לי פה מבניות שנקראת סטקינג, כאילו הם יוצרים מבנים טיפוגרפיים דומים, זה מייצר לי תחושה מאוד מאוד חזקה, למרות שעוד פעם, אין פה צבעוניות, אין פה דווקא הוויז'ואלים כן פחות או יותר מדברים באותה שפה, אבל פה המבנה והמרחקים והגריד הוא מאוד מאוד חזק, כאילו, והגרידים חוזרים על עצמם. טוב, אז אוקיי, זה היה לגבי צורה. בעצם, אז גם ריווחים נכנסים בצורה, כאילו גם הריווחים, אם יש לכם עכשיו, ונסתכל פה רגע על היקב, אפרופו זה כאילו אולי קצת יותר בולט, יש פה מבניות, יש פה מרחקים, אה, את המבניות של הכותרת, טקסט קישוט, קישוטים ממש, ופסקה. עכשיו זה חוזר על עצמו פה, נגיד, למרות שפה אין טקסט, כאילו, אבל זה חוזר על עצמו. וזה חוזר על עצמו בהמשך גם בעמודים הנוספים, וגם כאן נגיד, בעמוד של חנות היין. ברגע שנכנס לתוך אחד מהקטגוריות, אז אני אגיע למשהו שנראה בדיוק אותו דבר, עם אותם מרחקים. האמת זה בדיוק אותו מבנה, ספציפית כאן. אבל גם כאן, כאילו, אני הרשיתי לעצמי ללכת לכיוונים שהם לאו דווקא נראים כמו דף הבית, כאילו אם אתם רואים עכשיו את שניהם, אבל הם כן מספרים את אותו סיפור, כאילו, והם כן מדברים באותה שפה. ונגיד ספציפית, היה לי פה בראש, והאמת זה הביא אותי אמ, זה הביא אותי בהמשך לעקביות הרעיונית, לא לעקביות הטכנית. ברגע שברור לנו מה הסיפור שאנחנו רוצים לספר, ומה התחושה שאנחנו רוצים להעביר, אנחנו יכולים להיות קצת יותר גמישים ב-DNA של איך שהדברים נראים. אנחנו יכולים קצת יותר להרחיב את זה. זאת אומרת, אני לצורך העניין לא חייב שהרקע שלי יהיה כל הזמן שחור, אני יכול פתאום לעשות רקע לבן, כמו שהרקע של המוצר באתר של היקב הוא לבן, לצורך העניין, אבל זה עדיין מדבר את אותה שפה ומעביר את אותו סיפור. אז דיברנו על צבע, דיברנו על צורה, ויש לנו עכשיו גופן. קונטרסט גבוה מייצר לנו עקביות. ברגע שיש לנו קונטרסט גבוה, ראינו את זה בגלילה לצד, בין הכותרת שהיא תמיד שמנה וגדולה, לבין הטקסט שהוא קטן ופונט ריבועי ולא פונט גבוה וצר, והמרחקים שלהם שווים, א', זה מייצר קונטרסט גבוה שהעין שלנו מתרגלת אליו. ברגע שאנחנו נשתמש כל הזמן בקונטרסט הזה, העין שלנו אוטומטית, הראש שלנו יתפוס את זה כמשהו זהה וחוזר על עצמו, וזה מחזק מאוד את ה-DNA של העיצוב. גדלים זהים, זאת אומרת הכותרות שלנו הן תמיד באותו גודל, הסאב כותרת, הכותרות משניהם באותו גודל והטקסט באותו גודל.
ונעילות טיפוגרפיות. שנעילות טיפוגרפיות, אני מתכוון לדבר הזה. מה הכוונה? אני משתמש פה רק בטיפוגרפיה, כן? תתעלמו רגע מהכוכב האדום, נגיד שהוא לא היה כאן. יש פה רק טיפוגרפיה, אבל יצרתי, זה כמו סוג של לוגו, כן? יצרתי כאילו, יש לי כותרת, יש לי טקסט, ויש פה מבנה מסוים, זה כאילו יושב אחד על השני נורא חזק, וזה כאילו אלמנט שעומד בפני עצמו. ברגע שתתחילו לייצר נעילות טיפוגרפיות, סטאקינג זה נקרא, שנגיד כותרת משנה מתחתיה ואיזשהו אלמנט של תכשיט, ותתחילו להשתמש בזה בכותרות שלכם, ונגיד לא רק סתם כותרת, זה מאוד מאוד מחזק את ה-DNA. כי מה יצרתם פה בעצם? יצרתם פה בעצם איזשהו אלמנט גרפי שחוזר על עצמו, למרות שזה לא אלמנט גרפי, זה טיפוגרפיה. אבל זה כן נתפס לנו, זה כן נתפס למשתמש כמשהו מכוון שחוזר על עצמו ועקבי, וספציפית בגלל שבחרנו פונטים טובים, ואנחנו עשינו מרווחים טובים, אז זה גם נראה טוב, זאת אומרת זה מעביר את הסיפור שלנו, שאנחנו רוצים לספר, את הסיפור של האתר. אז זה לגבי עקביות טכנית. שאלות לגבי עקביות טכנית, לגבי מה שדיברנו, צבע, צורה, גופן. לא נשאר לנו הרבה, נשאר לנו רק העקביות הרעיונית וסיימנו. אתם איתי? אתם שומעים אותי? תנו לי רגע אימוג'ים שאתם איתי. מעולה, מעולה, מעולה. יופי. טוב, שיעורי בית. חיה, בסדנה יהיה המון שיעורי בית. אני מכין לכם ערימות של שיעורי בית. כן, חייבים לתרגל את זה. ברור, ברור. חייבים לתרגל את זה וגם לאורך זמן. נראה, אולי אני אחשוב, אולי נעשה אתגרים בקבוצה. אתגרים שקשורים ספציפית לזום, נגיד אני אמצא איזה נושא, נעשה אתגר, זה יכול להיות אחלה. ואז כאילו כל שבוע נלך עם איזשהו משהו. זה נראה לי רעיון לא רע בכלל. חיה זה מסוכן, כל פעם אני יוצא עם שיעורי בית כשאת נותנת רעיונות. אוקיי, שאלה על צבע. אם הלוגו של האתר הוא בצבעים שלא הולכים אחד עם השני, אני יכולה להשתמש רק באחד מהצבעים, מה היית עושה? נגיד צבעים אדום וירוק. את אומרת, אוקיי, יש אדום וירוק, זה הם לאו דווקא עובדים, את לא יכולה לעבוד עם שני הצבעים האלה באתר, את אומרת, האם לבחור צבע אחד מהם? זאת השאלה? אני אשמח שתחדדי לי בת שבע למה את מתכוונת, כן. אז אני חושב שכן, אני חושב שכן. בוא נגיד, כ- ככלל, מבחינתי, אני חייב להשתמש בלוגו, כן? ואני חייב להשתמש, זה מאוד תלוי, כן? השאלה אם יש לי פה מיתוג, שקיבלתי לוגו עם צבעוניות, ואוקיי, וזו חברה מוכרת והם לא ישנו את זה. השאלה אם אני מחויב בצבעים עכשיו, בצבעוניות שאני בונה לאתר, בפלט הצבעים, שהיא תהיה בפלטה של הלוגו, או אם הם ממותגים. אם כן, וכאילו מה שנקרא, קצת אכלתי אותה, אז אני אנסה לראות קודם כל מה הצבע שהכי מתחבר לתחושה שאני רוצה להעביר ולמסר של הסיפור שאני רוצה להעביר. ואם יש לי אותו, אני אעבוד איתו ואני לא אשתמש בשני, ואני אשתמש הרבה בלבן, שחור, אפורים למיניהם, או אפור עם גוון מסוים. אתם מכירים את זה שיש אפור שהוא אפור כחלחל, או אפור ירקרק, נורא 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 עדין, והייתי משתמש בו כדי לתמוך בצבע, בלי להכניס את הצבע הנוסף, כדי לדלג על אם זה עושה ג'ונגל או קרקס. אפילו לא, עוד פעם, זה תלוי, אפילו לא בנגיעות, צריך לראות את זה, כאילו אני לא יודע, בגדול זה, לא, בגדול לא הייתי משתמש, כאילו אם הלקוח לא לוחץ, לא הייתי משתמש. אוקיי, טוב, אנחנו ממשיכים, כי אני קולט שאני בעצמי חייב לסיים. אז בואו נדבר בזריזות על עקביות רעיונית. תראו כמה חשוב, הבנת הסיפור שאנחנו מספרים, זה נותן לנו את המרחב לזוז
ב-DNA ובעיצוב. בעצם ככל שנבין את הסיפור טוב יותר, נדע איזה מסר אנחנו רוצים להעביר, וגם איך אנחנו מספרים את הסיפור. נגיד לצורך העניין, באתר של היקב, באיזשהו שלב הבנתי שזה נראה גם כמו יקב, אבל גם זה יכול להיראות, נגיד ספציפית פה, כמו, כמו לייבלים, או כמו משהו כזה של וויסקי, בעוד. או כמו משהו של פאב אירי. כאילו, ופתאום הלכתי עם התחושה הזאת, וכל דבר שעשיתי אמרתי, רגע, זה מתאים לתחושה נגיד של וויסקי אירי? למרות שאני בכלל מתעסק עם יקב אור הגנוז, אבל פתאום קלטתי שזה עולם תוכן דומה. אז ברגע שהבנתי את הסיפור ואת הרעיון, זה נתן לי את האפשרות לזוז בעצם בתוך זה. אז ברגע שאנחנו מבינים מה הסיפור שאנחנו מספרים, ומה התחושה שאנחנו רוצים לייצר, זה עוזר לנו מאוד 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 בעקביות וב-DNA שלנו. הנה, לדוגמה, יקב, אז אמרתי לכם, אנחנו מספרים סיפור של יקב שמספר, משלב בין מסורת לטכנולוגיה, וזה מצד אחד נקיות ואלגנטיות, מצד שני מסורת ונוסטלגיה, וברגע שברור לי איך אני מחבר את זה, כאילו ברגע שברור לי שאת זה אני רוצה להעביר, אני אדע למזג את עולמות התוכן האלה, אני אדע שאני צריך לשלב אותם בעצם. זהו. חבר'ה, סופר הירו, טוב זה נגמר בזה, זה עוד שאלות מהמצגת הקודמת, אבל אני אזכיר את זה אם זה כבר עלה. הסדנה בעזרת השם עוד חודש מהיום, עוד חודש ויום. נצא לסדנה, כמובן מה שנגענו פה זה כזה נגיעות וטעימות משלושה מפגשים מלאים, אני אפילו חושב אולי להפוך את זה לארבעה מפגשים עם בני שעתיים, במקום שלושה מפגשים לשלוש שעות, אבל נדבר על כל הדברים האלה ועוד ועוד ועוד, ונצלול ונעמיק ונבין מה הסיסטמים של כל הדברים האלה שדיברנו עליהם. אני מזמין אתכם כמובן, אשמח מאוד כל מי שיצטרף. אנחנו כבר חבורה נכבדת, שזה כבר אחלה, וזהו, זהו. אני חייב לסיים כי יש לי פתאום טלפון מהכיתת כוננות שלי. אני אגיד לכם המון המון תודה, היה לי כיף, כיף, כיף גדול, הלוואי שהיינו יכולים עכשיו להישאר ולדבר, אבל יש הקלטה בעזרת השם, ואנחנו נמשיך בקבוצה, ותודה רבה רבה לכם, היה כיף להתראות, ביי ביי.